נמצא פה עם צוות בנימין של זקה, שעובדים פה בזירה הקשה, בבית, מאז הזוועה של ליל שבת. וכמות הדם, כמו שכולנו ראינו, כמות הדם פשוט מזעזע. לראות את כמויות הדם, לראות את שולחן השבת, עם היין, עם הנרות בחמותים. וההכנות שהיו פה, השמחה של הולדת התינוק, ממש הכי מזעזע. כולנו מכירים, כולנו בדמי חיי, בדמי חיי, ככה נכתב בעם היהודי. וזה בעצם פה חגיגו הולדת של תינוק חדש, של חיים, ובא שפל וגדה. לראות את החומוס, את הארבס, שהיה לכל זאת הולדת התינוק, שאפילו לא הספיקו לגעת. ומזל, מזל, מזל גדול שהשכן ממול ששמע את הצרחות, פה זה המקום שהוא ירה כדור אחד במחבל ונטרל אותו. אחרת, לא רוצה אפילו לחשוב השם ירחם. באמת מגיע, תודה רבה לצוות הנפלא, שצוות בנימין, שכבר שעות פה מתעסקים בזירה מאוד מאוד קשה, עם הרבה מאוד עבודה, אבל אנשי חסד של אמת עושים את זה כואב, קשה, אבל עם כל הנשמה.